שלום לכם, אנחנו בשאלה 17, סעיף ג', לפניכם מערכת צירים ובה משורטטים הישרים F ו-G, כן? G, F, ג', אנחנו בסעיף ג', את א' וב' פתרנו בסרטון שעבר. על פי הנתונים שבמערכת הצירים, הסבירו מדוע משולשים A, בואו נסמן אותם, A, O, B, A, O, B, כן, זה המשולש הזה. נכון? המשולש הזה. ו-AOC, AOC, אם אני אקח צבע שונה, הנה הוא, AOC. כן, מדוע המשולשים האלה, מה אמרו? שהם חופפים. אז אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. מבקשים משולש AOB, האם הוא חופף למשולש AOC? אז בואו נסמן לנו, כאן יש לנו את המשולש, משולש AOC. ופה יש לנו משולש AOB. יש לנו את הנקודה B שהיא 0 ומינוס 6, ויש לנו את הנקודה C ש-0 ו-6. נכון? אתם רואים? אוקיי, אז במשולש AOC, במשולש AOC יש לנו OC שווה, במשולש AOB יש לנו את OB. OC, אתם רואים? OC שווה ל-OB. אתם רואים? זה שניהם שווים ל-6. שווה ל-6. זה האורך. תספרו, 6 משבצות. OA שווה גם פה ל-OA. מה יצא למשותפת? צלע משותפת, נכון? והזווית AOC שווה לזווית AOB, כי הם שווים ל-90 מעלות. זווית ישרה בין הצירים, נכון? זאת הזווית. זווית, זווית ישרה בין הצירים. אז יש לנו צלע, זווית, צלע. לפי משפט חפיפה, צלע, זווית, צלע. המשולש AOB חופף למשולש AOC. עכשיו, אפשרות אחרת להגיד שלשני המשולשים, אתם רואים? לשני המשולשים יש ניצבים שווים. שימו לב, זה ניצב שווה, נכון? וגם זה ניצב שווה כי הוא משותף, זה צלע משותפת. ולכן, לפי משפט פיתגורס, גם היתר שלהם שווה. נכון? גם היתר יהיה שווה. ולכן, לפי משפט חפיפה של צלע, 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 משולשים חופפים. אז זה דרך אחרת. תבחרו איזה דרך נוחה לכם יותר, ואנחנו נעבור הלאה. בדלת שואלים אותנו מה שטח המשולש A, B, C. A, B, C, שטח המשולש. הציגו את דרך הפתרון. אז אנחנו יודעים ששטח של המשולש ABC שווה למה? אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה, כמו שאני אומרת תמיד, לפני כל סרטון. אז ככה, BC כפול הגובה AO חלקי מה? 2. אתם רואים את המשולש, A, B, C. אז הגובה
הוא AO. AO שווה לגובה. ו-BC בסיס המשולש. השטח שלו, בסיס כפול גובה, חלקי 2. אז הבסיס של המשולש, BC, שווה ל-OC ועוד OB. וזה שווה ל-6 ועוד 6, שזה שווה ל-12. AO, הגובה לבסיס, שווה ל-3. מכאן ששטח המשולש ABC שווה BC, אמרנו 12, AO 3, חלקי 2, 6 כפול 3, 18. התשובה, 18 יחידות שטח. בסדר? זה השטח. נכון, זה ברור. כאן יש לנו 6 משבצות. פה יש לנו 6 משבצות. כאן יש לנו 3 משבצות. אתם רואים? גובה לבסיס, כפול הבסיס, חלקי 2. אז להתראות בשיעור הבא.